תקף אותי ג'וק, תקף אותי ג'וק. מזל שלא היה לי אז פיוק. הוא היה נכנס לי לתוך הפה, ומי יודע בכלל אם הוא היה יוצא, היה משתכן שם בפנים, אפילו מטיל גם ביצים. תקף אותי ג'וק, תקף אותי ג'וק. מזל שלא היה לי אז פיוק. הוא היה נכנס לי לתוך הפה, ומי יודע בכלל אם הוא היה יוצא, היה משתכן שם בפנים, אפילו מטיל גם ביצים.